שלום לכולם, כאן אני שקד ודניאל. היי. היי. בערוץ חדש של הרוב מיינקראפט ולא נראה לי משחקים אחרים. אז דניאל, מה? תגיד משהו. היי. סבבה, רגע. אם אני אכנס לסקייפ, טוב, לא נורא. קיצר, איך שבא לי עכשיו סורווייבל ככה? לא נורא, אולי נעשה סדרה בהמשך. קיצר, אז אנחנו סרטון ראשון ב-IPCL. קיצר, רגע, אז נזמין גם סאב? מה? נזמין סאב? איזה סאב? סאב שירצה להצטרף לסדרה. לא, עכשיו? לא עכשיו. כן, שנעשה סורווייבל ונזמין כל פעם סאב אחר, ואני יותר משהו דקה את הסרטון ונחזור לכם. אתם תראו את זה עוד שנייה, אנחנו לא יודעים כמה זמן. אז יאללה. יאללה, חזרנו. שיט, בטעות קניתי ב-TNT ספלש סלו פושן. איזי. טוב, יאללה. אני מכניס אותך למשחק, דניאל. בואו ספליף. לא בואו סליפ, בואו טינטיגן, טינטרן. לא, אחר כך, אחרי זה. טוב, יאללה. אתה מצלם? כן. זה אני, זה המשתמש השני שלי, יש לי עוד. קוראים לי NBD. פוסיון. פוזיון. במשתמש הזה אני MVP. חבר שלי הביא אותו, הוא פרש. אז זה. ויש לי עוד משתמש שקוראים לו שיו. זה המשתמש שלי קניתי. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ובקרוב יהיה לנו אינטרו לערוץ. אינטרו יפה. דניאל, טים. אני אצלם AG ואני ודניאל נצלם בהייפיקסל או מיני גיימס. מה זה רפלוסר? שמעתי ברפלוסר. אוי, איזה קטלני זה רפלוסר. מה זה? תסתכל, איפה אתה? אני כאן. אתה רואה? תסתכל עליי, תסתכל עליי. מאחוריך, תסתכל. ראית? איי, איך עשית את זה? שיפט. אבל נגמר לי הרפלוסרי. אוי גם. אני ראיתי עכשיו מישהו בסרטון מתאבד, אני אעשה את זה בסלואו מושן בעריכה ויסמן אותו בריבוע. זה כל כך מצחיק. זה כזה וואו בום. אני פשוט מרסס. יש לי שיטה לראות מהר ככה עם שתי המקשים. נפלתי. אוי ואבוי לי. איי, נפלתי. טוב, בוא נעשה עוד משחק קצר וזהו. 14 קוינס. אז בוא נסביר להם מה הולך להיות בערוץ. יאללה. דבר. קופי. עומד להיות בערוץ ככה סורווייבל, הרבה סורווייבל, הנגר גיימס, אני אעשה הרבה. אני ואז PvP, עומד להיות PvP, הרבה PvP כי הוא מצלם את ה-PvP. ולי אני עומד לפתוח שרת של PvP, PvP best. וסורווייבל גיימס. והרבה TNT גיימס. כי אני אוהב את זה. טוב, אני. זה איזי. והשרת של ה-PvP שהוא ייפתח, אני אעשה עליו סרטון. שרת שלי, של שחר ושל אופקינג. זה דניאל לא כלום בו, אבל יהיה לו VIP, MVP. MVP פלוס. VIP פלוס. אין MVP.
אז קיצר, השרת וואי, איזה טוב הקריפר. השרת שלנו עומד להיות של... תראה איזה טוב הקריפר הזה. שיט. אני דווקא רציתי שהקריפר ינצח, אבל סטיב ניצח. סטיב! לא נורא. זה סטיב! לא נורא, יש לי 102 קוינס כי קניתי שיפורים מקודם. יש לי 232. אתה יודע, אני מקבל פלוס 4 קוינס על כל הריגה. טוב, בוא נעשה עוד משחק. חשבתי שמקבלים קוינס מזמן שאתה משחק. TNT רן A, B או D? A, B, C או D? לא אכפת לי. אני טוב בהכל. בוא TNT טאג. לא יודע, אני שונא את זה. אני מת על זה. שונאתי. פשוט תברח. Just run. תסתכל דניאל. מי הטאג? מי שעושה? אוקיי, אני לא. דניאל פשוט תברח. אני לא טאג, אבל לא משנה. אני עדיין אברח. ראיתי מישהו הרגע מרביץ למישהו, זה לא טוב. לא, TNT טאג רודף אחריי! יש הרבה טאגים. הנה הוא! שיט, אני TNT טאג. תרביץ לו! לא עליי, לא עליי! אוי. הנה אני ארביץ לסטיב הזה, שונא סטיבים! אני אוהב שהם מתפוצצים. נתנו לי! יש! הרגתי אחד. יש! הרבצתי למישהו. אני גם, האמת. יש. וואי, איך פספסתי? נקלתי במי ש... לא! יש! ניצחתי! מה? למה בלו-אפ? מה קרה? מה קרה לי? איך פתאום? וואי, הוא נתן לי את המכה בשנייה האחרונה, איזה באסה. מה קרה? הוא נתן לי מכה בשנייה האחרונה. מי? מי שעשיתי לו. טוב, יאללה, שם כולם נתראה בפרק הבא. יאללה, ביי.